תחי אותך ושכביך תמשמור עליך וכיתוב תגיד תחי חדיך ואני מבר חיים חדמתים זאת נחמתי ועוני זה הנחמה שלנו ואני בכל התמידה חמים כולם דיב תורה רביקים תורה ברוך מה אתה מבקש יותר מזה? תודה לקדוש ברוך הוא. מה אשיב להשם? כל תגמולו יהיה עליי. מנה שישתבח ימו. רבה תורה בישראל. וכל אלה שהם חושבים על נוראה, אפיר לפירתתם, וכם אחיו אותם, לדכא אותנו, להמשיך ולמול התורה. ויחי כל עמך ישראל ודעי שביך לומדי תורתך לשמע אמן ואמן שתבח שמו ידעו תשכח בפי זרעו שתבח שמו האדמו"ר אומר שיודעי שמך זה לפני לומדי תורתך לשמע שתבח שמו המקום מנחם אתכם אבל הציע זה אומר